אוקיי, עכשיו יותר כיפי כזה. עשיתם ידיים פעם? רגע. אמריקה! שבת הבטר. הנה מה טוב ומנעים שבת רגע. שימי הבמה יפה. תודה רבה. זה השקיע. איזה זמן, זה כאילו חוויה אחת גדולה, וכשחזרתי איזה אנשים שאלו חיים, אמרתי להם, וואו. לא מצאתי את המילים. אז for yourself. כן. עושה זה לטובת עצמך. אבל זה לא הולך לך. כן, נכון, זה לא הולך לך. זה לא זה. נכון. זה יותר הולך לעצמך. דווקא הדבר...